לא מאמין. לא, פחות. יאללה, נראה לי נתחיל. יאללה, יש לך opening statement בשבילנו? בקטנה, ברוכים הבאים לכולם, נינג'ות יקרים. וובינר שני שאנחנו עושים בשת"פ עם סימפל טקס על המיסוי האמריקאי. נושא היום באמת מהמתקדמים שקיימים. כל מי שיש לו RSU, ESPP, אופציות למיניהם. אין כמעט תאימות בכלל בין החוק האמריקאי לחוק הישראלי בדבר הזה, וזה משהו שחייבים להתייחס אליו, ואפילו על בסיס שנתי, לא רק כשאתם מתכננים למכור. אז אני שמח באמת שסימפל טקס שוב ככה הרימו את הכפפה ויצרו את השת"פ. נדחה בגלל המלחמה, אבל הצלחנו ככה לקבוע את זה לפני סוף השנה, ואני שמח שהצלחנו. וזהו, אני אתן את הבמה לאריה וליאור, שידריכו אותנו בדבר הזה. אז קודם כל, תודה ליעקב. בלעדיך זה באמת לא היה קורה. וזה, כמו שאמרת, זה השני, אבל לדעתי עוד סדרה ארוכה וטובה לפנינו. פעם קודמת קיווינו שהם יהיו בדחיפות קצת יותר גבוהה, אבל הנסיבות של ישראל 2024 פחות אפשרו את זה. תקווה 2025 תהיה קצת יותר טובה לכולנו. רגע לפני שאני ניגע במה אנחנו יכולים להוציא מהוובינר ולהתקשר לנקודה הקודמת, השארנו מקום לשאול מי שנרשם לוובינר אם יש עוד נושאים או אם יש נושאים ספציפיים, סליחה, שתרצו שנעמיק בהם. אז קיבלנו המון הצעות, דברים מאוד מאוד מעניינים, כמו על פיסקים, או אם התחתנתי עם מישהי שהיא לא אמריקאית, איזה תכנוני מס אני יכול לעשות, ואיך עושים השקעות בצורה נכונה. כל הנושאים הם טובים, נכונים, חשובים. הם פחות רלוונטיים למה שאנחנו ניגע הערב, אז מחילה מראש שאנחנו לא ניגע בדברים האלה, אבל כן אנחנו, כמו שאמרנו, נשמח לעשות עוד שורה של וובינרים ונושאים כאלה שנעמיק בהם וניקח בחשבון את כל הדברים שרשמתם כדי באמת לבחור מה יהיו הדברים הבאים בליינאפ לקראת הוובינרים העתידיים. אם אני מסתכל שנייה רגע על הנושא הזה של תגמול הוני, של מניות, אופציות, RSUs, ואיך אנחנו מתמודדים איתם מבחינת המיסוי האמריקאי ספציפית עבור אמריקאים שחיים בישראל, התשובה היא שבחצי שעה או שעה של וובינר לא תקבלו תשובה. אף אחד לא יקבל תשובה, אני אתן לכם גם ספוילר, ליעקב אין תשובה לתת לכם ככה בשלוף, ואם ליעקב אין אז לאף אחד אין. ככה שאם נעשה רגע תיאום ציפיות על מה הוובינר הזה ומה בעצם אנחנו נוציא מפה, זה שני דברים. זה קודם כל, כמו שהמורה בכיתה ג' אמרה לנו, ידיעת הבעיה זה 50% מהפתרון, אז כן, אנחנו רוצים קודם כל להציף את עצם העובדה שיש בעיה, להבין מה המקור שלה, למה יש לנו את הבעיה הזאת, וזה ייתן לנו המון כלים כדי לדעת איך להתמודד איתה. ודבר שני זה גם הפן הטכני, כלומר ברגע שכן קיבלתי RSU או יש לי SPP מהמעסיק שלי ואני בשנה שרלוונטי אחד מהמועדים שקשורים בהם, אם זה הבשלה, אם זה מכירה וכולי, אז איך אני מביא את המידע בצורה שוטפת, כדי שאני אוכל להתמודד עם האירוע הזה גם בצד הישראלי, גם בצד האמריקאי, בצורה הכי נוחה והכי קלה שיש. הרבה מאוד פעמים מדובר במכשירים שהם חוצי שנים, לפעמים גם הרבה שנים, ופתאום עשית עכשיו מכירה על משהו שקיבלת לפני 4-5 שנים, ולך תזכור מה היה השווי ואיפה הוא היה, ותעקוב אחרי זה, ולכן אנחנו רוצים גם להציף את הסיפור של איך אנחנו שומרים את האינפורמציה, ואיך אנחנו דואגים לשמר אותו לאורך התקופה, כדי שכשיגיע מועד מיסוי רלוונטי, יהיה לנו את האינפורמציה בצורה זמינה. אז קודם כל, כדי להבין מה הבעיה שלנו ואיפה אנחנו נתקעים עם הסיפור הזה, בואו נדבר רגע שנייה על מה זה הטבות הוניות, ואיך ישראל מסתכלת עליהם ואיך ארצות הברית מסתכלת עליהם. בסוף למעלה בחברה יש לנו מניות, בעלי המניות זה אנשים שנהנים מהרווחים באותה חברה. יש לנו מניות של מייסדים או של משקיעים, שזה סוג אחד, פחות רלוונטית למה שאנחנו ניגע בו היום, ויש לנו מניות שהם בעצם לא עובדים, שזה בעצם התגמול ההוני שעליו אנחנו מדברים, שאליו יש כמה וכמה דרכים להגיע אליהם,
אל המניות האלה, כשהבולטים שבהם זה בעצם RSUs, אופציות ו-ESPP. יש עוד הרבה, לא ניגע בהם, אבל אלה שלושת הבולטים ואלה שלושת המעניינים יותר. כשאנחנו מדברים עליהם RSUs, זה למעשה מניות חסומות שאנחנו מקבלים, שאם אני אעמוד בתנאים מסוימים, אני אוכל להפוך אותם למניות בעתיד. מספיק בדרך כלל שיעבור מועד מסוים, ולא נדרש משהו מעבר. ESPP הוא די דומה במהות, אבל הוא למעשה בא לתת גם איזושהי הטבה על השווי, ולא רק על התקופת זמן שזה נמצא בו. ואופציות זה משהו שמהניסיון שלנו אנחנו פחות ופחות נתקלים בו, אבל הוא היה מאוד מאוד נפוץ ונשאר בהרבה מאוד חברות מהוותיקות יותר, שלמעשה יש לנו פה איזשהו אירוע רביעי שנכנס לתוך הסיפור הזה, מועד רביעי בתוך התהליך של האופציות, שגם דורש מאיתנו הרבה פעמים להביא גם כסף מהבית, כדי בעצם לממש את האופציות ולהפוך אותן למניות. כשאנחנו צריכים להתמודד עם הגלגל חיים הזה של מכשיר הוני, למעשה יש לנו בין 3 ל-4 אירועים עיקריים, כשהראשונה זה בעצם ההענקה, מתי אני מקבל את אותו מכשיר. לצורך העניין אנחנו נתמקד כרגע ב-RSUs, אבל זה רלוונטי גם לאחרים. אז יש לנו את מועד ההענקה, שבו המעסיק שלי בא ואומר לי, בוא תקבל RSUs, אם תעמוד ב-A אלו תנאים אתה תוכל בעתיד להפוך אותם למניות. המועד השני, שאנחנו מדברים רק על אופציות, המועד השני זה בעצם ההבשלה, שזה רלוונטי לכולם. כשההבשלה זה בעצם אומר מתי יש לי את הזכות לקחת את הכלי הזה ולהפוך אותו למניות. המועד השלישי באופציות זה בעצם המימוש, זה בעצם החלטה אקטיבית שלי לבוא ולקחת את המכשיר הזה ולהפוך אותו למניות, והמועד הרביעי זה בעצם המועד שבו אני בא ומוכר את המניות בסוף התהליך והופך אותם בעצם לכסף אצלי בארנק. עכשיו, כשישראל מסתכלת על תהליך של מכשיר כזה, ושוב אנחנו נתמקד כרגע ב-RSUs, ספציפית נסתכל על מסלול של 102 עם נאמן, אבל עוד רגע ניגע בזה שיש המון המון דרכים להתמודד עם המכשיר הזה, גם בתוך ישראל, גם בתוך ארצות הברית, אבל אנחנו נביא את זה בתור איזושהי דוגמה כללית שמראה על עיקר הבעיה. אז בישראל כשאתה מקבל הענקה של RSUs אין לך אירוע מס, כשה-RSUs מבשילים אין לך אירוע מס, ורק כשאתה מחליט למכור את המניות בעתיד, אז ורק אז למעשה אתה מתחייב במס בישראל. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים על האירוע הזה בתוך ישראל, גם פה יש כל מיני ניואנסים, כמו לדוגמה, אם החזקתי אותם מעל 24 חודשים, פחות מ-24 חודשים, האם הם נכללו בתוך מעסיק קיים, או האם עברתי בין מעסיקים, ופתאום הנאמן הופך להיות זה שאחראי על המיסוי שלהם. כלומר, גם אם אני מסתכל על העולם הזה רק בעיניים של ישראלי שחי בישראל, זה נושא שהוא לא פשוט, ועכשיו אנחנו רגע נוסיף על זה גם את הנושא האמריקאי, ונראה איפה אנחנו עוד יותר צוללים פה לעומק של בעיות. אז בארצות הברית, אם ניקח את אותם RSUs שקיבלנו, במועד ההענקה גם שם אין לנו שום בעיה, אבל כשה-RSUs מבשילים בארצות הברית, ארצות הברית באה ואומרת, מבחינתי ברגע הזה שה-RSU הבשיל והפך למניה, באותו רגע אתה בעצם זכית על ההטבה. למה? כי מעכשיו והלאה, אם החברה הזאת תחלק דיבידנדים לצורך העניין, אתה תהנה מהדיבידנדים האלה. אוקיי? ולכן ארצות הברית באה ואומרת, קיבלת RSUs, עברו X חודשים או X שנים, עמדת בתנאי ההבשלה, מעתה והלאה, במועד הזה אני בעצם רוצה את החלק שלי על הרווח הון, או סליחה, על ההטבה שהרווחת מה-RSU. אם נשים את זה רגע בדוגמה, קיבלת RSU ששווי המניה $1, עברו שנתיים, שווי המניה עלה $5, אתה עכשיו הבשילו המניות, לא מכרת אותם, לא עשית את כלום, לך יש מניה ששווה $5 ביד, אתה בעצם קיבלת הטבה של $5, וארצות הברית באה ואומרת, אני רוצה מס על ההטבה הזאת שקיבלת. כשאנחנו מסתכלים על הפער בין ההבדל הזה בין ישראל לארצות הברית, שנייה רגע נתמקד בהבשלה, בארצות הברית אם נמשיך רגע שנייה אחת, אז לארצות הברית שתהיה מחירה, אז כן יהיה גם את האירוע של הרווח הון על עליית ערך, אבל אני רוצה להתמקד עכשיו בהבשלה. אמרנו בישראל לא קרה כלום, ישראל לא מיסו אותך, לא ביקשו ממך שום דבר, ארצות הברית באה ואומרת,
אתה עכשיו קיבלת $5, אני רוצה את המס שלי על הסיפור הזה. יש לנו פה למעשה שתי בעיות. הבעיה הראשונה והעיקרית היא בעצם המיסמאץ', האי התאמה בין מועד חבות המס בישראל, שלמעשה אין לך חבות מס, וישראל לא ביקשה שום כסף, לא שילמת פה שום דבר, לבין ארצות הברית שבאה ומבקשת ממך עכשיו שתביא כסף מהבית, למרות שלא נפגשת עם כסף. אתה קיבלת איזושהי הטבה שהיא בצורה של מניות, אבל כסף לכיס לא נכנס, אבל בפועל אתה נדרש ללכת להביא כסף מהבית כדי לשלם את המיסים על אותה הטבה שקיבלת. הבעיה השנייה שקורית לנו זה שגם אם הייתי אומר שהבעיה היחידה שלנו זה אי התאמה בזמנים, זה שארצות הברית כשהיא ממסה אותנו היום על אותן מניות שקיבלנו, בהתאם לאמנה אין לה זכות מיסוי ראשונית, כי העבודה שלנו נעשתה בישראל, החברה שלנו היא פה בישראל, ולישראל יש זכות מיסוי ראשונית. זה אומר שכשאני אשלם היום נניח 50% על המניות שקיבלתי, אני לא אוכל לקחת את המס הזה ששילמתי בארצות הברית, ולבוא לישראל בעתיד ולהגיד להם, דרך אגב, $2.5, 50% כבר שילמתי בארצות הברית, אז עכשיו אני רק אשלים לכם. ישראל, כשנמכור את המניות האלה בעתיד, תבוא ותגיד, אותי לא מעניין ששילמת מס לארצות הברית, לי יש זכות מיסוי ראשונית, אני רוצה את כל המס שמגיע לי על ההטבה שנוצרה לכם כתוצאה מהעבודה הזאת, ולכן היא לא תסכים להכיר במס ששילמנו לארצות הברית. ולמעשה זה לא רק עניין של דחיית אירוע המס, או עצם העובדה שאני נדרש להביא כסף היום מהבית, למרות שלא נפגשתי עם כסף, אלא שממש יהיה לי פה כפל מס. אני צריך לשלם היום $2.5 בארצות הברית, ובעתיד שיהיה אירוע מכירה בישראל, ואני צריך לדווח על כל הרווח בישראל, אני צריך לשלם שוב כסף מלא על ההטבה הזאת שקיבלנו, בישראל בנוסף למה ששולם בארצות הברית. זאת, זה למעשה שתי בעיות ראשוניות שיש לנו, שהן דוגמה שמראה לנו איפה כל הבעייתיות מתחילה, אוקיי? עכשיו, מפה אנחנו נכנסים להמון המון המון ניואנסים, שכל אחד מהם רלוונטי לאלף ואחד נסיבות. לדוגמה, דיברנו על זה שהיינו ב-102 עם נאמן. מה קורה אם היינו ב-102 בלי נאמן, או היינו בכלל במסלול שהוא לא 102? פה כבר אנחנו נמצאים בטיפול אחר, והאירוע הוא אירוע אחר לגמרי. דיברנו על RSUs, מה קורה כשזה אופציות? מה קורה כשזה ESPP, אם מכרנו אותם במועד סיום התוכנית, לעומת מצב שאנחנו ממשיכים להחזיק אותם לאורך זמן? למעשה, מה שאני בא להגיד זה אין פה תשובת מדף שהיא מתאימה לדבר הזה שקוראים לו תגמול הוני. כשאנחנו בתור אזרחים אמריקאים שחיים בישראל מקבלים הטבה בצורה של תגמול הוני מהמעסיק שלנו, זה בעצם הטריגר לזה שאנחנו צריכים להתחיל רגע לעצור, לעשות הערכת מצב, להבין מה הדבר הזה אומר עבורנו, ואנחנו נצטרך עכשיו לאורך כל תקופת ההטבות שלנו, אם זה בהענקה, אם זה בהבשלות, אם זה במימושים, אם זה במכירות בעתיד, כל הזמן לבדוק מה קורה בין מה שהיה לנו בישראל, ואיך זה מיוחס בישראל, לבין מה שעומד לקרות לנו בארצות הברית, ואיך הדבר הזה עומד להשפיע עלינו בארצות הברית. הנקודה אולי הכי מהותית פה, זה שאת התכנונים האלה אנחנו יכולים לעשות כל עוד האירוע הוא לא נגמר כבר. כלומר, אם אנחנו עכשיו נמצאים בנובמבר 2024, ואנחנו נגיע לינואר 2025, ולא עשיתי איזשהו מעשה עם ה-RSUs שלי, אני לא אוכל בדיעבד לבוא ולהגיד עכשיו, רגע, אני מכין באפריל או במאי את הדוח מס של 2024, אני עכשיו מבין שיש לי בעיה עם ה-RSUs, אז רגע, אני אמכור אותם רטרו. זה לא עובד ככה. כלומר, אנחנו את הטיפול שלנו צריכים לעשות אותו בשוטף, כל הזמן להבין מה המכשיר שיש לנו ביד, מה המשמעות שלו בישראל, מה המשמעות שלו בארצות הברית, ועל ידי זה לקבל את ההחלטות המיטביות עבור המכשיר הספציפי שנמצא ביד שלנו, בהתאם למסלול שבו הוא נמצא, ובהתאם ליתר הנתונים האישיים שלנו בתור המחזיקים. האם ההכנסה שלי גבוהה נמוכה? האם יש לי הכנסות אחרות שאני יכול באמצעותה, שהביאו אותי להתחייב במיסים נוספים?
האם עדיף לי למכור אותם עכשיו כדי לא להתמסות כפול, או שעדיף לי להחזיק אותם לאורך זמן ובשנים אחרות יהיה לי יותר נוח, ואני אגע בכל הדברים האלה קצת יותר לעמוק בעוד רגע. בשלב הזה מה שחשוב לנו באמת זה להבין מה קורה בישראל, מה קורה בארצות הברית, ואיך עובדת האינטראקציה בין שתי המדינות. בתוך האירוע הזה, ובעיקר נגענו בדברים, יש לנו, אמרנו שיש לנו למעשה בין 3 ל4 אירועים מהותיים, בעצם אמרנו שזה הענקה, הבשלה, מימוש ומכירה, כשבכל אחד מהשנים האלה בישראל, אם אני רק שכיר, אז אני כמעט ולא מתעסק עם זה. רוב הדברים הם קורים דרך ה-106, אם לא עברתי בין מעסיקים, ואם רמת ההכנסה שלי לא מאוד מאוד גבוהה שמחייבת אותי להגיש דוח מס בעצמי, רוב הסיכויים שאני לא יודע מה קורה שם, אני לא אעקוב אחרי זה, המעסיק שלי או הרואה חשבון שלו כבר יטפלו בזה, אני אקבל 106, יהיה כתוב ניכו לי מס במקור, ואני אמשיך הלאה בחיים. הבעיה היא שקודם כל, אנחנו לא יכולים לעשות את התכנון, שאני אומר אנחנו נדבר עלינו בתור מי שקיבל את המניות, אנחנו לא יכולים לעשות את התכנון על בסיס מה אני אגלה מהמעסיק שלי במרץ כשאני אקבל טופס 106, אוקיי? מאוד מאוד חשוב שאנחנו נעקוב, גם אם זה מול הנאמן, כמעט כל הנאמנים, לדעתי לכל הנאמנים בישראל יש אתרים שמאוד מאוד קל דרכם להיכנס, לגשת למידע, להבין מה קורה, בטח אם אנחנו בחברות ציבוריות, שאנחנו יודעים מה המחירים של המניות לאורך השנה, מתי הם הבשילו, האם המניה היא בדרך למעלה, בדרך למטה, דברים כאלה, זה דברים שהנתונים האלה, לעקוב אחריהם באופן כללי, כל מי שנמצא פה זה אנשים שהגיעו דרך הנינג'ה הפיננסית, זה אנשים שקיבלו החלטה מעשית, אקטיבית, לשלוט על הכסף שלהם ולהבין מה קורה עם הכסף שלהם, אז גם פה זה לא אחר. כלומר, אם יש לנו תיק השקעות והחלטנו איפה אנחנו רוצים לשים אותו, ואם לקחנו את הפנסיה ל-IRA ודברים כאלה, אותו דבר בנוגע לכל ההטבות ההוניות שלכם, צריך להיות עם יד על הדופק, עם אצבע על הדופק, סליחה, להיות על זה, לשלוט בזה, להבין מה קורה, ובשוטף כל הזמן לאסוף את הנתונים, אוקיי? כשמגיע סוף שנה ואנחנו מכינים דוחות המס, אנחנו נשאל לא רק על האירועים שקרו בתוך אותה שנת מס. אם לצורך העניין עכשיו מכרתי מניות, אני לא רק מתעניין בכמה מכרתי אותם עכשיו, מתי הם הבשילו, מה היה השווי ההוגן שלהם כשהם הבשילו, האם דיווחנו אותם בארצות הברית בשנה שבו הם הבשילו, האם ניכו לנו מס במקור בישראל, כדי שאנחנו נוכל להשתמש באותו מס ולהזדכות איתו בארצות הברית. אם יש לנו ESPP, סליחה, המחיר בפועל ששילמנו עבור קבלת ה-ESPP. זה משהו שרוב הלקוחות שלנו שאנחנו שואלים אותם, אין להם מושג מה אנחנו רוצים מהם. אז אם ניגש שנייה ב-ESPP, לרוב מה שקורה זה שמפרישים חלק מהמשכורת שלנו במשך תקופה, לרוב זה 6 חודשים, אבל זה יכול להשתנות בין חברות, ואומרים אני שם X כסף כל חודש במשך 6 חודשים בצד, בסוף ה6 חודשים אני אקח את כל הכסף שנשאר לי שם, ואני אקנה באמצעותו מניות של החברה, אבל ההטבה היא בזה שאני אוכל לקנות את המניות של החברה, בדרך כלל זה 15%, זה יכול להשתנות מחברה לחברה, 15% פחות משווי השוק של המניות, כשלרוב גם נותנים לנו אופציה להגיד זה 15% במועד הכניסה לתוכנית, או במועד סיום התוכנית, כנמוך מבין. כלומר, ייתנו לנו גם הטבה ששומרת לנו על השווי הישן, במידה ומחיר המניה עלה. הדבר בפועל שזה אומר לגבינו, זה כשאני מסתכל על כמה כסף שילמתי עבור כל מניה, אני צריך לדעת מה היה השווי כשנכנסתי לתוכנית, מה היה השווי כשיצאתי מהתוכנית, מה מהם היה גבוה יותר, איזה הטבה נתנו לי, ועל בסיס זה ורק על בסיס זה אני יכול להבין כמה בפועל שילמתי על מניה. עכשיו, כל אחד מאיתנו שהולך ופותח תיק השקעות, הוא יודע בדיוק, הוא בודק את הדמי ניהול, הוא בודק כמה כל קרן עשתה, אם הוא בודק, אם הוא בוחר פנסיה, אז הוא משווה בין המדדים של פנסיות, ולדברים האלה אנחנו יודעים. גם פה אנחנו צריכים שתהיה לנו את היכולת לעקוב אחרי מה המחיר ששילמתי על המניה. אני רוצה לדעת אם שווה לי את ההטבה הזאת, המסלול הזה של SPP, להיכנס אליו שוב בשנה הבאה, שיתנו לי את הסבב הזה. אני חייב לדעת אפקטיבית כמה רווח הרווחתי פה, אוקיי? כל הדברים האלה הם דברים שאנחנו נרצה ונצטרך לעקוב אחריהם בשוטף, גם בשנה שנכנסים לתוכנית, גם בשנה שמעניקים לנו איזושהי הטבה, גם בשנה של וסטינג וכו'.
הדבר השני שרלוונטי בהקשר הזה גם כן, הוא כשיש לנו נאמן או כשיש לנו מעסיק, כל אחד מה-106 בארץ עושה בגדול מה שהוא רוצה מבחינת להראות לנו את הנתונים. אז חילן מציגים לנו את הנתונים בצורה אחת, מל"ם בצורה אחרת, שיש לנו רואי חשבון קטנים יותר, הם בכלל פותחים לעצמם איזה וורד שבו הם כותבים את הקודים ושמים שם, לפעמים ההטבה של ESPP או RSU שנמכר מופיע כחלק מסעיף 158, לפעמים יש לנו הפרדה בין הסעיפים, לפעמים הסעיף של כמה מס נוכה במקור מופיע הכל כבלגן אחד גדול, לפעמים יש לנו את סעיף 042 שהוא הסעיף שמדבר על המיסים שנוכו במקור, יש ממש הפרדה, מה לרווחי הון, מה ל-158, מה להכנסה פירותית, אבל עבור הטבות הוניות ומה עבור המשכורת השוטפת, אז כל הדברים האלה אנחנו צריכים להתחיל לדעת לקרוא אותם, אנחנו צריכים לדעת לעקוב אחריהם, וכן, שיגמר השנה ונתחיל להכין את הדוחות גם בישראל וגם בארצות הברית, נצטרך לדעת להביא את הנתונים האלה בצורה שהיא נכונה ומדויקת, כדי שכל התהליך עצמו יעבור בצורה הרבה יותר חלקה, וגם אם אנחנו חייבים במס, שנדע על מה אנחנו חייבים את המס, וגם אם אנחנו עושים תכנונים לפני שהשנה נגמרת, שנוכל להביא את הנתונים האובייקטיביים, שנבין באמת מה קורה עם ההטבות שלנו, ואיך אנחנו עוקבים אחרי האירוע הזה. זה כל מה שהעברתי עד עכשיו, זה ממש 101, כאילו באמת ברמה הכי בסיסית למתחילים, להבין מה זה הטבות הוניות, איך זה עובד, מה ארצות הברית במסע, מה ישראל במסע. זה טוב ונחמד, לדעתי אף אחד מכם לא בא לוובינר רק כדי לשמוע את זה. בואו ניכנס קצת להבין לעומק אה, כל מיני דוגמאות, כמו שאמרנו, ליטרלי יש אין סוף אופציות או אפשרויות של איזה הטבה הונית קיבלתם, מה חל עליה בישראל, מה חל עליה בארצות הברית, מה האינטראקציה ביניהם, ולכן אנחנו ניקח עכשיו 4, 5, כמה שהזמן יאפשר, אולי אפילו קצת יותר, דוגמאות של הטבות הוניות שמתקבלות לעובדים, איך זה עובד בישראל, איך זה עובד בארצות הברית, ואיך אנחנו בעצם יכולים כן להשפיע על חבות המס שאנחנו מתמודדים איתה בתוך הסיפור הזה. אז האופציה הראשונה, כשאנחנו באים ומסתכלים על הבעיה העיקרית שהצגנו, זה בעצם האי התאמה בזמנים. וכשאנחנו מסתכלים למעשה על אירוע מס בישראל, אמרנו שגם כשיש לי הבשלה של RSUs, אז אני לא ממוסה בישראל, והאירוע מס נדחה למועד שבו אני אמכור את המניות בעתיד. עכשיו, באותו אירוע שמכרתי את המניות, אני למעשה ממוסה על כל מה שקרה עם ה-RSUs לאורך החיים שלו, זה פשוט הכל קורה בבת אחת, בהמשך הדרך בעת המכירה. כשלמעשה הסתכלנו על ארצות הברית, אמרנו שהדבר האחד הזה מתפרק לשתיים. האירוע הראשון קורה בהבשלה, בעת ההבשלה ארצות הברית באה ואומרת, החלק הזה, השווי ההוגן של ה-RSU, אותם $5 שדיברנו עליהם בדוגמה קודם, עכשיו הצטרפו לתוך ההכנסה החייבת שלכם כהכנסת עבודה, אתם תתחייבו עליה בשיעור מס שהוא שולי, כמו כל משכורת אחרת שקיבלתם, לצורך העניין זה מצטרף ל-106 שלכם, ועל זה אנחנו נמסה אתכם במה שנקרא ordinary tax rates, בשיעורי המס הרגילים בארצות הברית. כשאנחנו נמשיך את האירוע הזה ונגיע למחירה בעתיד, עוד שנה, שנתיים, 5 שנים, אנחנו נבדוק האם הייתה עליית ערך ביחס לשווי במועד ההבשלה, אוקיי? אם ניקח את אותם $5 מקוריים, נראה את השווי של המניה עכשיו עוד שנתיים קדימה, נניח הוא עלה $5 ל-$20, אוקיי? הפער הזה של $15 הנוספים, הוא יהיה בעצם רווח הון. אני לא אכנס לזה, אבל בארצות הברית יש גם הבחנה בין רווח הון שהחזקתי ליותר מ-12 חודשים או פחות מ-12 חודשים. אני כרגע אשים את זה במסגרת שנקרא לזה אירוע מס שולי במועד ההבשלה ואירוע רווח הון במועד המכירה בעתיד. כשאנחנו מסתכלים על ישראל, גם בישראל יש לנו הבחנה בין האם החברה שאנחנו עובדים בה היא חברה פרטית או חברה ציבורית, אבל ממש בהיי לבל, מסתכלים על השווי של $5 במועד ההבשלה כאירוע
כאירוע שמתחייב במס שולי, אבל לא באותו מועד, כלומר אירוע המס הוא נדחה, אבל $5 הראשונים מתחייבים במס שולי, וכשיש מחירה, אז העליית הערך הנוספת היא מתחייבת במס רווחי הון. כשאנחנו רוצים להימנע מהכפל מס, מאותו אירוע שאני משלם עכשיו לארצות הברית ובעתיד אני משלם עוד פעם לישראל ואז גם בנוסף את עליית הערך, יש לנו את האפשרות לקבל החלטה שאיך שהמניות ה-RSUs הפשילו והפכו למניות, באותו רגע אני מוכר אותם, למעשה משהו שנקרא same day sale. ברגע שעשיתי דבר כזה, למעשה אני הקדמתי את אירוע, או אני למעשה התאמתי בין אירוע ההבשלה לאירוע המכירה. בישראל יקרו לי עכשיו כל אירועי המס שאני מתחייב עליהם, ואז כשאני אשלם את המס בישראל אני אוכל לקחת את כולו לארצות הברית ולהזדכות עליו. זה נשמע מאוד פשוט, זה נשמע מאוד בנאלי. הוא לא מתאים לכולם, זה מאוד מאוד תלוי נסיבות, צריך להבין מה שווים, מה אנחנו מאמינים שיקרה עם החברה בעתיד, האם אנחנו חושבים שאנחנו מוותרים פה על איזושהי עליית ערך עתידית, האם אנחנו מתחייבים עכשיו במס שולי שהוא הרבה יותר גבוה ממס רווחי הון, כדי רק להימנע מאיזשהו כפל מס פוטנציאלי, אבל זה משהו שצריך להכיר אותו, הוא הפתרון הבסיסי, אוקיי? שוב, לא מתאים לכל אחד, אף אחד מהדברים שנדבר עליהם היום הוא לא משהו שמתאים לכל אחד. המטרה שלנו היא לפתוח את המחשבה לאופציות שקיימות לנו, כדי שכשנבוא ונבחן את הנסיבות הספציפיות שלנו, נדע איזשהו סל של אופציות שקיימות לנו, שמתוכן נבחר את מה שהכי נכון לנו. אז אמרנו, האופציה הראשונה זה לעשות same day sale, למעשה עזבו אותי ראש קטן, אני יודע היום, לקחתי, שילמתי ישראל, סיימתי את האירוע הזה, יש לי מס ביד, את המס הזה אני יכול לקחת לארצות הברית, להזדכות איתו בארצות הברית, ומבחינתי נגמר האירוע. זה, אפשר לזרוק מילה? בבקשה. אני אדגיש שבראייה השקעתית זה כנראה גם הדבר הנכון לעשות. כלומר, בלי קשר למיסוי ישראלי ואמריקאי, בהינתן שאין לנו שום ערך לדחייה פה, עדיף פשוט להעביר את הכסף לתיק הפרטי שלנו ולהשקיע שם לפי התוכנית. כאילו. זה הנקודה. אז קודם כל, כל מה שיעקב עומד להגיד, אמר עומד להגיד, ויאמר אי פעם אל ידיו, אמן. אנחנו ניקח את זה כנקודת מוצא, זה חשוב לדעת. אבל כן, לגמרי אני מסכים, כלומר אם אנחנו יכולים לקחת את אותה הטבה, לשלם עליה מס היום, יש לי כסף נזיל ביד, אמנם זה כסף נטו, אחרי ששילמתי איזשהו שיעור מס עליו, אני יכול להחליט מה אני רוצה לעשות איתו, ואם אני חושב שהשווי של המניה יעלה לאורך זמן, אין בעיה, תשקיע בו, בתיק האישי שלך, תקנה את המניה, ותתפתח איתה. דוגמה שזה לא עובד לצורך העניין, זה אם זה חברה פרטית, ואין לי אופציה לקנות את המניות האלה מחדש, אז זה רק כדי להראות את הניואנסים האלה. לדבר על השנתיים. כן, אז אופציה אחת זה באמת מקרים שזה חברות פרטיות, ולכן אני לא אוכל לקנות את המניות האלה מחדש. יש עוד משהו שליאור הזכירה, ושאנחנו נדבר עליו עוד מעט, זה בעצם הסיפור הזה של בישראל בארצות הברית דיברנו על זה שיש מעל 12 חודשים, תחת 12 חודשים, בישראל יש לנו אירוע תחת 102 עם נאמן של החזקה של מעל 24 חודשים, בהרבה מאוד מקרים נותנת לנו הטבה של שיעור מס רווחי הון על כל ההטבה שלנו, ולכן יכול להיות שאם אני אחזיק את המניות האלה לאורך זמן, אני אוכל לשלם הרבה פחות מס ולהישאר עם נטו גבוה יותר אם אני אחכה יותר מ-24 חודשים. אז זה לצורך הדוגמה שני מקרים שבהם למרות שהמקרה של הגבלת תאריכים היא טובה מאוד, יכול להיות שיהיה עדיף לי לחכות איתם. עוד משהו שאנחנו יכולים, מקרה אחר של דרכים להתמודד עם אירוע מס שקרה בארצות הברית אבל עוד לא קרה בישראל, זה מקרה שבו אני בא ואומר אין בעיה, הייתה לי הבשלה של RSUs בשנת 2023, הכרתי בהכנסה של 10, 20, 30 אלף דולר בהכנסה השוטפת שלי, לא שילמתי על זה מס בישראל אז אין לי זיכוי מס להביא, אבל אם נסתכל רגע שנייה קצת יותר בצורה רחבה, נבין שא' בדרך כלל שיעורי המס השוליים בישראל הם גבוהים יותר, ככה שקיימת סבירות גבוהה שיש לי
זיכויי מס מישראל שלא השתמשתי בהם עדיין, ואני יכול לנצל אותם כנגד ההכנסה הנוספת שהתווספה לי עכשיו בארצות הברית, ולכן למרות שיש לי הכנסה חדשה בארצות הברית שלא מוסתה בישראל עדיין, בפועל יש לי זיכוי מס זר מישראל שאני יכול לנצל כנגד אותה הכנסה בארצות הברית ולא לשלם מס בפועל. אז כן נוצר אירוע מס בארצות הברית, לא עצרתי את המשך ההחזקה שלי בישראל, אבל בפועל כשאני מסתכל על מה יצא לי מהכיס לא יצא שקל. לתוך הסיפור הזה אנחנו ניקח עוד דרגה אחת למעלה, ואנחנו יכולים במקרים מסוימים, ופה יעקב כתב על זה הרבה מאוד בלוגים, פוסטים ושוט לרוב, יש אפשרות, קיימת אפשרות לקחת ביטוח לאומי ומס בריאות ולהוסיף אותם לתוך הזיכוי מס זר שלנו של ההכנסה שחייבת בישראל. במקרה הזה אנחנו עוד יותר מגדילים את הפער בין המס ששולם בפועל בישראל לבין החבות בארצות הברית ומאפשרים לעצמנו ליצור עוד בשר של מיסים שאנחנו יכולים להשתמש בהם כזיכוי מס זר בארצות הברית ושאנחנו לא מפסידים עליהם שום דבר בישראל. בישראל זה מס ששולם כבר, הוא לא יחזור אליו בשום צורה שהיא, ובארצות הברית, שוב, הכרנו בהכנסה, והתחייבנו עליה בדוח המס שלנו, אבל בפועל לא היינו צריכים לשלם עליה מס נוסף. אז זאת אופציה נוספת שאפשר לשקול אותה. מה שחשוב בתוך האירוע הזה להבין, זה שאנחנו הרבה פעמים זה יהיה טוב לאנשים שרמת ההכנסה שלהם מההטבות ההוניות היא לא מאוד משמעותית, אוקיי? כלומר, אם אנחנו מסתכלים על החברות היותר גדולות במשק, או בטח הגלובליות שנמצאות בישראל, בהרבה מאוד מקרים אנחנו נתקלים במצב שבו חלק ניכר, אולי אפילו רוב ההכנסה היא בכלל הכנסות מתגמול הוני, והמשכורת שאנחנו מקבלים בכסף זה משכורת בסיס. במקרים כאלה זה לא יהיה מספיק טוב, זה לא יפתור לנו את הבעיה, אבל אם רוב ההכנסה שלנו זה הכנסה שוטפת שאנחנו מקבלים כהייטקיסטים במשכורת שנכנס לנו בנק כל חודש, ובנוסף המעסיק שלנו נתן לנו עוד איזה משהו שייתן לנו אינסנטיב, אבל זה לא עכשיו מאות אלפי דולרים בשנה, שני הדברים האלה שאמרנו עכשיו, גם הפער בשיעור המס השולי שבישראל הוא גבוה יותר, וגם השימוש בביטוח לאומי ומס בריאות, ברוב המקרים יוכל לפתור לנו את החבות במס. חשוב להערך, חשוב להבין את זה, לא להגיע לסוף השנה, לאפריל של שנה הבאה, להבין שדה פקטו אין לנו מספיק מהמיסים האלה כדי לנצל אותם ועכשיו אנחנו בבעיה, לעשות את הבדיקה הזאת מראש, לוודא לפני שהשנה נגמרה, לבוא עם תלוש של נובמבר, יש שם נתונים מצטברים של כל מה שעומד להיות לנו ב-106 ל-11 חודשים, אם אין איזה משהו חריג בדצמבר, אז יש לנו מספיק נתונים לעבוד איתם כדי לסיים את השנה ולעשות את הבדיקה הראשונית ולוודא שבאמת יש לנו מספיק בשר לעבוד איתו, כדי שכשנעשה את הדוחות באפריל ובמאי, אנחנו לא פתאום נגלה שיש לנו איזה חוב לאנקל סאם, שאין לנו מאיפה לשלם אותו. אז זה דבר שני, בתוך אותו הקשר, אנחנו גם נזכיר שיש בארצות הברית משהו שנקרא Standard Deduction. למי שלא מכיר, זה למעשה, ארצות הברית לא רוצה להתעסק עם עכשיו קבלות, ולכו תביאו לי על כל שקל של הוצאה שהיא מוכרת לא מוכרת בתוך דוח המס שלכם, אז יש שורה קבועה שהיא תלוית סטטוס נישואים ועוד איזה שני דברים שהם פחות רלוונטיים, שאנחנו כל אחד מקבל אותם, זה סביב ה-13,000 דולר ליחיד, זה מגיע לכמעט 28,000 דולר לזוג נשוי, שארצות הברית באה ואומרת כל מה שנכנס לכם לתוך ההכנסה הזאת מבחינתי פטור, לא מסתכל עליו בכלל. אם רמת ההכנסות שלנו בתוך מתוך ההטבות ההוניות, הן יורדות נמוך מזה, יכול להיות שאנחנו נוכל גם בלי שיהיה לנו זיכוי מס זר בישראל, לעשות החרגה על ההכנסות השוטפות שלנו, את הסיפור הזה להכניס תחת הסטנדרט דדקשן, ולא להגיע למצב שאנחנו מתחייבים במס. שוב, כל אחד לגופו, כל מקרה צריך לבחון אותו יותר לעומק. ויש עוד דרכים. לא, רגע, שנייה, לא עוד לא הגעת, סיימנו, אוקיי, סבבה. not even close. כן, סבבה. כן. שלושת הדברים האלה הם הדברים היותר, אנחנו נקרא להם בנאליים, אוקיי? הם אמנם בנאליים, אבל בפועל הם מתאימים
למעלה מ-60, אולי אפילו 70-80% מהאמריקאים שחיים בישראל. הרוב המוחלט של האנשים, הדבר הזה יפתור להם את הבעיות, אבל צריך לדעת לעשות אותם מראש, להיערך להם כמו שדיברנו, ובאמת לעבור את זה כמו שצריך. אם נסתכל שנייה רגע על מקרים שהם קצת יותר מורכבים, לצורך העניין אנשים עם אופציות, שיש בארצות הברית, אני אעשה את זה מאוד מאוד בהיי לבל, לא רלוונטי לרוב האנשים, אבל בארצות הברית יש שני מסלולים עיקריים של מענקי אופציות, יש non-qualified ויש incentive stock options. כשיש לנו incentive stock options, ההטבה באה ואומרת, גם אם הגיע מועד ההבשלה והחלטת לממש את האופציות, ויש לך פה איזשהו רכיב של הטבה, לא תשלם עליו מס הכנסה בארצות הברית עד למועד המכירה. זה מאוד מזכיר את ה-102 שלנו שדיברנו עליו פה בישראל, זה נותן לך את האפשרות לדחות קדימה את מועד ההטבה, את מועד תשלום המס, סליחה, ההטבה שנותנת לנו לדחות קדימה את מועד תשלום המס. אממה, כשאנחנו מסתכלים על Incentive Stock Options, הם באים ואומרים, יש לנו מערכת אלטרנטיבית לחישוב מס, זה אמור להיות מס על עשירים, בפועל לא התקנו אותה מאז שנות ה-80, ולכן אם הרווחת $12,000 בשנה, אתה מוגדר עשיר בהתאם למערכת האלטרנטיבית הזאת, אז כן, אתה יכול למצוא את עצמך עכשיו משלם מה שנקרא AMT tax, Alternative Minimum Tax, על משהו שבפועל אמרת, רגע, שנייה, אני תחת האינסנטיב, יש לי דחייה של האירוע, ופתאום למצוא אבל בפועל ששילמת AMT וצריך להתמודד איתו. בלי להיכנס יותר מדי לדקויות פה, דבר ראשון, קחו בחשבון, לפני שאתם רצים להכניס את המניות שלכם תחת איזו, שיש את הסיפור של AMT, והדבר השני, שצריך להבין שגם פה יש דרכים להתמודד איתם, יש סיכויי מחזר שהם ספציפית לצורך AMT, שאפשר להעביר אותם קדימה, שאפשר ליהנות מהם, בהרבה מקרים זה יסגור לכם את הפינה ויחסוך לכם את הצורך לשלם בפועל בארצות הברית, אבל משהו שאתם צריכים לשים לב אליו לפני שאתם רצים, ואומרים, רגע, שמעתי שבארצות הברית יש לי איזשהו מסלול שהוא מסלול נהדר, שקוראים לו Incentive Stock Options, שבא ותוריד לי את כל הבעיות. אם אני רגע עמיק בתוך הסיפור הזה של ה-ISOs, אני רוצה רגע לקחת את התמונה הגדולה יותר. יש את הסיפור של הטבות מס, אוקיי? לישראל יש המון הטבות מס, דיברנו על חלק מהם עכשיו עם ה-102 עם נאמן, בתחייה של אירועי מס, בארצות הברית יש את ההטבות שלהם. אחת הבעיות הכי קשות שלנו כאמריקאים שחיים בישראל, שהיא רלוונטית פה בתגמול הוני, אבל היא רלוונטית להמון מקרים אחרים גם כן, היא שכשיש הטבת מס, לרוב אנחנו לא נהנה ממנה. כי גם אם נקבל איזושהי הטבה בארצות הברית, אז ישראל תבוא ותמסה אותנו כי היא לא נתנה הטבה דומה. אני אתן רק שתי דוגמאות לדברים בולטים. מחירת דירה יחידה בארץ לצורך העניין, ישראל באה ואומרת לא אכפת לי אם גרת בדירה או לא, אם אתה מחזיק רק דירה אחת, מכרת אותה, יש לך פטור מרווח הון. בארצות הברית אומרת אני מבינה שאנשים צריכים לשפר דיור, ואנחנו כן ניתן הטבה למי שמוכר דירה, אבל אצלנו התנאים זה שגרת בדירה הזאת לפחות 2 לפני שמכרת אותה. כלומר אנחנו רוצים שזה תהיה דירת המגורים שלך ולא סתם דירה. ואז בא בן אדם, קנה איזו דירה ראשונה להשקעה רק כדי שיוכל להתחיל לבנות איזשהו הון ראשוני, לא גר, הזכיר את הדירה, בפועל גר בדירה אחרת מוזכרת, מכר אותה בישראל, לא שילם שקל כי זו דירה יחידה, בארצות הברית אומרת הכל טוב ויפה, בואו תשלמו. אנחנו מכירים כמה מחירי הנדל"ן בישראל עולים, כמה רווח למעשה טמון בעסקאות נדל"ן שכאלה. המון לקוחות שלנו מגיעים לחבות של עשרות אלפי דולרים, יש לנו גם כאלה שעברו את $100,000, על דירה שקנו ב-2005 לפני עליות המחירים, מכרו ב-2014, 2017, זו דוגמה אחת, אוקיי? גם פה הסיפור הזה של האיזות כדוגמה שנייה, בארצות הברית ואומרת איזה יופי תקבלו הטבה, בואו נדחה את זה. יש גם ב-RSUs משהו שקוראים לו 83B election. 83B election היא הטבה שבאה ואומרת, אם אתה מאוד מאמין בחברה שאתה עובד בה, ואתה חושב שהמחיר של המניה עומד לנסוק ועומד לעלות גבוה מאוד, אנחנו מוכנים לעשות איתך עסקה. אתה תשלם לנו היום, במועד קבלת המניות, לא בהבשלה, במועד ההענקה של המניות, אתה תשלם לנו מס שולי על שווי המניה, וכל עליית ערך שתקרה מעכשיו והלאה, תתמסו בשיעורי מס
הוניים שהם הרבה יותר נמוכים משיעורי המס השוליים. מה הבעיה? הבעיה היא שכשאני אשלם היום, גם אם קיבלתי עכשיו מניות באפס, אוקיי? ששווי החברה, חברה חדשה, אין לה שווי באמת, עדיין המניות באפס, החברה באמת הצליחה, באמת הלך לה טוב, והשווי של המניה עלה לאורך זמן, כשאני אבוא ואמכור את המניות האלה בעתיד, בארצות הברית כל ההכנסה הזאת תסווג כהכנסה הונית. בישראל חלק יסווג כהכנסה שהיא מתחייבת בשיעורי מס שוליים וחלק כהכנסה הונית. נניח שאנחנו מצליחים להתגבר על הבעיה של המיסמס בסיווגי ההכנסה, כי זה פשוט נושא אחר לגמרי שאם ננסה להיכנס אליו לא נצליח לצאת ממנו. יש לנו בעיה שבארצות הברית יש, כמו מס היסף שיש לנו בישראל, יש גם סוג של מס יסף בארצות הברית שקוראים לו Net Investment Income Tax, NIIT, שבא ואומר שאנחנו משלמים 3.8% אובמה-קר למי ששמע, על כל ההכנסות הפסיביות שלנו, אם יש לנו מעל תחום הכנסה מסוים במהלך השנה. מה קרה בפועל? בפועל ישראל לא עקבה אחרי ההטבה שקיבלנו בארצות הברית, היא כן מיסתה חלק מההכנסה כהכנסה בשיעורי מס שוליים, כלומר שילמתי את ה-50% מס בישראל, בפועל זה אומר שלא הייתי משלם שום מס בארצות הברית, גם אם הייתי משלם אותה בשיעורי מס שוליים, אבל מעל זה, בגלל שעכשיו הכרתי בזה כהכנסה פסיבית, אני צריך לשלם עוד 3.8% נוספים בארצות הברית. אז בפועל ההטבה שחלה על אמריקאים שחיים בארצות הברית ומצוינת בשבילם, אותנו היא רק תקעה עם עוד תשלום מעבר, שאחרת לא היינו משלמים, כי גם ככה אנחנו משלמים שיעורי מס מאוד גבוהים בישראל על ההכנסות השוליות. אז זה עוד משהו שאנחנו חייבים לשים לב אליו, כשאנחנו קוראים בכל מיני בלוגים, או אם אנחנו נכנסים לאתרי מס בארצות הברית שמספרים לנו על הטבות לאופציות, או הטבות ל-RSU, או דברים שאפשר לעשות אותם בצורה כזאת או אחרת, אנחנו חייבים להבין גם מה המשמעות שלהם ביחס לישראל, וזה מוביל אותי לנקודה הבאה. הנקודה הבאה היא שאנחנו צריכים לקחת בחשבון גם מהו שיעור המס האפקטיבי שאנחנו נשלם. כשאנחנו מסתכלים על דרך להכניס משהו תחת הכנסה שהיא הונית, אנחנו יכולים שנתחייב עליה בשיעור מס שהוא קצת יותר נמוך בארצות הברית, אבל בפועל, אם גם ככה שיעור המס האפקטיבי שלי בישראל הוא גבוה, אני רק מעמיס על עצמי עוד הוצאות של ה-NIIT, ולמעשה לא יצא לי שום דבר טוב מזה. אני אדבר רק על עוד שתי דוגמאות, כי אנחנו די רצים פה, ולדעתי העיקר שרצינו להעביר פה עבר. למעשה אנחנו צריכים להבין מה יש לנו ספציפית, מה הנתונים הספציפיים שלנו ומה חל עלינו. עוד שתי נקודות רק כדי שבאמת נגמור פה את הסיפור. הדבר הראשון הוא ה-NIIT הזה שדיברנו עליו עכשיו, הוא חל על כל מי שיש לו הכנסות פסיביות, אבל רק אם סך ההכנסות שלו מעל רמה מסוימת של הכנסה. זה בין 125,000 דולר ל-200,000 דולר, תלוי בסטטוס הניסויים שלנו ואיך אנחנו מגישים את הדוח. אם לצורך העניין ההכנסה שלי בשנה מסוימת היא מעל 200,000 דולר, ואני צופה שהיא תרד בשנים הבאות כי אני לקראת פנסיה, או כי החלטתי שאני לוקח קצת חופש מעצמי, אני יכול לחכות רגע עם המימוש של המניות, לחכות איתם טיפה, לחכות לשנה שבו ההכנסה שלי תרד מתחת לרף, לממש, לא יהיה לי מס הכנסה בארצות הברית כי גם ככה אני משלם בישראל, לא יהיה לי את NIIT בנוסף בארצות הברית, ולמעשה אם אנחנו מדברים על סכומים יחסית גבוהים, זה יכול לחסוך בין מאות לאלפי דולרים בשנה אחת, זה משהו שאנחנו חווים אותו ברמה מאוד מאוד שוטפת עם לקוחות שלנו. והדבר האחרון הוא למעשה יותר כללי. בסוף הוא יותר כללי, אבל הוא מתאים בעיקר לאנשים שבאמת חלק משמעותי מההכנסה שלהם מגיע מהטבות הוניות, והיא חלה על אנשים שרמת ההכנסה שלהם באופן כללי גבוהה יותר. כשאנחנו מדברים על מניות, זה כלי שכמו שכולכם יודעים, הוא כלי בלתי צפוי. גם אם אנחנו חושבים שהחברה שאנחנו עובדים בה, או חברה שעבדנו בה, היא בדרך להיות אמזון הבאה, יש הרבה דברים שלא בשליטה שלנו, אנחנו לא באמת יודעים מה עומד לקרות עם החברות לאורך זמן, חברות מאוד גדולות שהתרסקו, חברות שאף אחד לא ציפה להם עתיד, הפכו בין לילה או ספציפית ב-2021 מחברות של 90 מיליון דולר לחברות של מיליארד דולר וצפונה. חלק ניכר בהחלטות שלכם איך להתנהל עם המניות ועם האופציות ועם
הטבות הוניות שאתם מקבלים מחברה יהיה תלוי במה אתם צופים לחברה הזאת בעתיד, אוקיי? גם כשתבואו אלינו או לכל יועץ לצורך העניין כדי לעשות איזשהו תכנון מס ואופטימיזציה שקשורה ל-RSUs שקיבלתם עכשיו או לאופציות על איזושהי חברה שעכשיו עבדתם בה לפני 5 שנים ועכשיו היא מוכרת או כל דבר אחר, יש נסתרים, אוקיי? מידע שאנחנו לא יודעים לחזות אותו, וכרואי חשבון, כיועצי מס, אנחנו לא ניתן לכם את התשובה הזאת. אתם תצטרכו לבוא ולהגיד לנו מה אתם צופים מהחברה, האם אתם חושבים שהשווי שלה ימשיך לעלות, האם אתם חושבים ששווה להישאר עם המניות האלה לאורך זמן, האם יש לנו איזושהי הטבה מזה שנמכור בעוד 2 והחזקנו את ה-24 חודשים כמו שהחוק בישראל ביקש מאיתנו, אבל בפועל המניה צנחה ואיבדנו את הכסף רק כדי להציל את תכנון המס שלה. זה דברים שאנחנו לא נוכל לתת את המידע הזה, וזה דברים סופר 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 משמעותיים בתוך תכנון מס ובתוך אופטימיזציה שאנחנו מייצרים בתוך התיק שלנו. זה נכון בלי קשר לאזרחות הדואלית שלנו, אבל זה מקבל משנה תוקף על זה שאנחנו בנוסף לכל הנעלמים האלה שיש לנו פה במשוואה, שאנחנו צריכים לקחת בחשבון גם 2 מערכות מס שלא כל כך מתחשבות אחת בשנייה. לדעתי זה משהו שאם אנחנו עושים תיאום ציפיות על איך אנחנו נערכים לתכנוני מס ואופטימיזציות של סוף שנה והערכות לקראת סוף שנת מס, זה איזשהו שיעורי בית שאנחנו בתור אלה שיש להם את הכלים האלה צריכים ללכת ולעשות לפני שאנחנו פועלים ליועצי מס. ליעקב ליאור, יש משהו שפספסתי, לא נגעתי, היה חשוב לך? 3 מערכות מס שצריך לתאם במקרה של אופציות, אבל כן. נכון, ביחד עם ה-AMT, חד משמעית. כן. חד משמעית. טוב, יש שאלות? משהו שאולי ראיתם שכתבו בצ'אט שחשוב שניגע בו? יעקב? היה בשאלות, אני ציינתי שב-ESPP תמיד משתלם למכור בכל מקרה בסוף התקופה, ואמרו שאז אנחנו מוותרים בעצם על ההטבה של המיסוי 25% על הרווח. אז אני אציין שוב איך עובד ESPP. סליחה? כן, כן. אתה מדבר על RSUs, זה היה הבלבול. הם חשבו שאני מדבר על RSUs? אני חושבת ש... אז אם ככה, אז אין בעיה, ב-RSUs לא ציינתי דבר כזה. ב-ESPP אין שום סיבה לא השקעתית ולא מיסויית להחזיק את זה מעבר לתקופת התוכנית. בין אם זה חצי שנה ברוב החברות או 2 ב-NVIDIA וברודקום לדעתי, אבל על כל ההטבה בזמן התוכנית הם משלמים ככה או ככה מס שולי, אין שום סיבה להחזיק את זה מעבר בשביל לשאוף לקבל איזשהו רווח ממניה בדדת שהיא מאוד מסוכנת ואתם יכולים גם להפסיד ממנו. זאת התשובה. יש שאלות מהקהל? מישהו רוצה באופן כן. פרטני לשאול? כן, go for it. יש לי 2 שאלות. הראשון זה איך תגמול הוני נכנס בתוך הדוח בהנחה שממלאים דרככם, והשני זה אם יש איזשהו כלי או אקסל או לא יודעת, משהו שעוזר לעקוב אחרי כל האירועים שדיברנו, כולל שווי מניה וכל הפרמטרים שצריך. מעולה. אז קודם כל, בתוך האתר אנחנו בשלבים די סופיים של להעלות פרק שלם חדש שמתייחס לכל האירוע הזה של תגמול הוני, פרטנית הוא מתייחס ל-RSU ואופציות ו-ESPP, ממש עם מעגל החיים הרלוונטי לכל אחד מהכלים האלה, כולל האם דווח בעבר, מה היה המחיר בפועל, מה היה שווי השוק במועדים הרלוונטיים, כשמה שאנחנו רוצים לעשות הוא 2 דברים. הדבר הראשון הוא להקל עליכם בתוך התהליך, להבין את השאלות הספציפיות שרלוונטיים למקרה שלכם. אנחנו לא נשאל אתכם על כל סוגי הכלים ההוניים שיש, אם יש לכם RSU לצורך העניין, כלומר ממש נרד לרזולוציה של הכלי הספציפי של כל לקוח ולקוח. בתוך זה אנחנו גם נאסוף את המידע שרלוונטי רק עבור אותם כלים שיש להם השפעה עלינו בשנת המס, אם זה הבשלה, אם זה מחירה וכו'. כשהמטרה שלנו לטווח הארוך יותר
הוא גם ליצור לכם את היכולת לעקוב אחרי זה לאורך זמן בתוך המערכת. כלומר, שסימפל טקס לאורך זמן תבוא ותגיד, הנה יש לכם פה מניות שהבשילו ב-2023, אנחנו כבר כללנו אותם בתוך הכנסה שלכם ב-2023, ועכשיו כשהגיע 2024 ומכרתם, אנחנו כבר יודעים להביא לכם את בסיס המס שדווח בשנת 2023 כשהם הבשילו, ולכן אנחנו ניקח בחשבון רק את הרווח, וגם אנחנו יודעים להגיד שהם הבשילו ב-2023 ונמכרו ב-2024, לצורך העניין יותר מ-12 חודשים, פחות מ-12 חודשים, הם צריכים להסתווג לתוך טווח ארוך או טווח קצר, זה משהו שאנחנו עובדים מאוד מאוד קשה כדי לבנות את המערכת הזאת, שהיא באמת תוכל לתת את המעטפת המלאה הזאת, וגם את היכולת לעקוב אחריהם לאורך זמן. אני כולי תקווה שעם הסיטואציה שאנחנו מתמודדים איתה עם כוח אדם, מבחינת בעיקר מילואים שנופלים עלינו כל פעם ודי תוקעים לנו את התוכניות, אנחנו נצליח לעמוד בזה שזה יהיה כבר מוכן בראשון למרץ, אבל אם לא, אני בטוח שדי מוקדם בעונת המס של שנה הבאה כבר יהיה לנו את המערכת הזאת, וזה אמור לעשות פלאים מבחינת היכולת שלנו לעקוב אחרי כל האירוע הזה. שאלה נוספת? כן. אני לא יודע אם דובר על מיסוי בישראל, על אופציות במסלול ISO שניתנו באמריקה כאמריקאי. אוקיי, אז דיברנו ברמה מאוד מאוד גבוהה, אני גם אגיד שבאופן פרטני הסיכוי שזה רלוונטי ליותר מבן אדם אחד כנראה, אולי שניים שנמצאים פה, כנראה שהתשובה היא לא, ולכן אנחנו לא ניכנס אליו יותר מדי לעומק. מה שנגיד שכשאנחנו מקבלים אופציות בזמן שאנחנו חיים בארצות הברית, שיש להם מועד הבשלה ואז עלינו לארץ, ואחרי שעלינו לארץ הם למעשה הבשילו ומימשנו ומכרנו אותם, זה לא חייב להיות באותו מועד, יש לנו למעשה עוד פקטור מאוד משמעותי שאנחנו צריכים לקחת בחשבון, שני פקטורים למעשה. קודם כל, למי יש זכות ניסוי ראשונית, כי זה משתנה, זה כבר לא אני גרתי בישראל כל החיים, אני הרווחתי אותה מחברה ישראלית והכל קרה כשהייתי פה, אז זה משהו אחד שכן יש לנו פה חלוקה בין איך אנחנו מתייחסים לאירוע הזה. בדרך כלל הפתרון הוא לעשות ליניאריות על התקופה שהחזקנו את האופציות באופן כללי, ביחס למחירה, ביחס להבשלה, ועל בסיס זה לעשות איזושהי אלוקציה בין ישראל לארצות הברית, ככה שארצות הברית תקבל חלק מהמיסוי וישראל תקבל חלק מהמיסוי. הדבר השני שצריך לשים לב אליו הוא state taxes, אוקיי? אם ניקח את ניו יורק לצורך העניין כדוגמה, ניו יורק מסתכלת אחרת מאשר המערכת הפדרלית על מיסוי של אופציות, אוקיי? ניו יורק מסתכלת רק על מועד ההבשלה, הפדרלי באופן כללי יותר מסתכלת על כל תקופת ההחזקה, כלומר גם אם הבשילו לי ב-2021 אבל המשכתי להחזיק אותם עד 2024 ורק אז מכרתי, ועליתי לארץ ב-2022 או 2023, מבחינת ניו יורק כל ההכנסה שלי מהאופציות האלה, גם אם מכרתי אותם הרבה אחרי שעזבתי את ניו יורק, מתחייבת במס בארצות הברית בלי יכולת להזדכות על מיסים ששלמו בישראל, לעומת הפדרל שבאה ואומרת אוקיי, נסתכל על התקופה של עד תאריך העלייה ומתאריך העלייה, אז יש פה מורכבות. ההמלצה הכי חמה שאני יכול לתת, אל תנסה להתמודד עם זה לבד, אלא אם כן כל הטבה היא $1,000 ואז לא שווה את הכסף של ייעוץ. וזה דומה גם בכיוון ההפוך, מי שעושה רילוקיישן לאותו חברה, אבל בארצות הברית, אז... חד משמעית. רגע אולי בכוכבית, בגדול האמנה באה ואומרת שהכנסות עבודה ממוסות בהתאם למקום מושבו של נותן השירות. אז אם את חלק מהעבודה נתתי בזמן שהייתי פה בישראל ואז עברתי לארצות הברית, אז אנחנו נצטרך לעשות את הליניאריות הזאת בין כמה זמן הייתי פה בארץ וכמה זמן הייתי שם מתוך החיים של אותו מכשירוני. עוד שאלות? אליאב? אהלן. כן. אני רציתי לשאול שאלה, לגעת קצת בנושא של RSUs בחברות שהן פרטיות, שהן עדיין לא עברו הנפקה, כי באמת אני מנסה להבין מה האופציות חוץ מלהגיד, פשוט לשלם את המס, למרות שאי אפשר באמת למכור את המניות, כי אי אפשר לעשות same day sale, או להתחנן למעסיק להפסיק לתת לי את המניות האלה כעינוי. יעקב, יש לך משהו להגיד מהצד שלך לפני שאני מגיב לזה? תראה, היות ובכל מקרה ממוסים על זה, אז נראה לי שאלה כמה אתה מאמין בחברה הזאת.
כי אם יש לך אופציה לבקש מהמעסיק שישלם לך את ערך המניות פשוט בכסף, אז יהיה לך מס בישראל שמתאים למיסוי בארצות הברית באותו שנה. אה, וחברות פרטיות זה באמת אישו, כאילו, אנחנו לא יכולים למכור, ואנחנו ממוסים, כאילו. אז אני אתן תשובה שהיא קצת פחות טקסטבוק. אני לא מכיר שהיא עמדה במבחן, ולכן אני גם לא יודע כמה היא תוכל לעמוד במבחן לאורך זמן, אבל זה כן משהו שבחנו אותו לעומק והצלחנו לקבל עליו חוות דעת מאוד מאוד חזקה. בארצות הברית יש לנו הפרדה בין זיכוי מס זר ששולם בפועל לבין זיכוי מס זר שנצבר, אוקיי? כשהתנאים לצבירה של זיכוי מס זר זה שאנחנו יודעים בוודאות שיהיה אירוע מס, ואנחנו יודעים בוודאות לכמת כמה מס אנחנו עומדים לשלם, אוקיי? אחד הפוזיציות שניתן לקחת זה שבמועד קבלת, במועד ההבשלה למעשה להגיד סליחה, במועד ההענקה של ה-RSU, לבוא ולהגיד, אני יודע שהשווי נכון להיום הוא X, ואני יודע שבמינימום אני אשלם עליהם 25%, אם אני יודע להגיד יותר בהתאם למס שלי אז גם יותר מזה, ולהתחיל לצבור כבר עכשיו איזשהו זיכוי מס זר, למרות שהוא לא שולם בפועל. יש דרכים לעשות את זה גם מבחינת איך עוקבים אחרי זה, איך רושמים אחרי זה, מה קורה בפועל זה לא קרה. לא הכי מקובל, אבל מצד שני גם לא הכי מקובל לקבל RSUs בחברות שהן לא נסחרות, וזה כן איזה משהו שאפשר לבדוק אותו, כמו שיעקב אמר, גם תלוי כמה אתה מאמין בחברה, וגם על כמה שווי אנחנו מדברים. אם אנחנו מדברים על איזה משהו שהוא יותר סימבולי של השתתפות שלך בחברה, אז יכול להיות שפחות שווה לך לקחת את הפוזיציה לכתחילה, ואולי לבדוק את האופציות האחרות שדיברנו עליהן, כמו זיכוי מס זר ממס שולי גבוה יותר, או לקחת ביטוח לאומי כזיכוי מס זר, אבל כן, זה כל מקרה לגופו. תודה. שאלה אחרונה, שתיים אחרונות, אם יש עוד? נהדר. יעקב, יש לך מילות סיכום, או שאני... אמ, מילות סיכום, כן, שזה, מכשירים מונעים זה אירוע שאמריקאים צריכים לנהל בצורה אקטיבית. אמ, יש אפשרות לעשות את זה עצמאית, אני עושה את זה עצמאית, אבל זה בא בהמון המון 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 שעות למידה ושעות בניית סימולציה. זהו, אתם צריכים להכיר טוב גם את מערכת המס הישראלית, כי אתם צריכים לדעת כמה זיכוי מס זר יש לכם בישראל. אתם צריכים לדעת טוב גם את המערכת האמריקאית, כדי לדעת לעשות סימולציה כמה מס תהיו חייבים שם, להתחשב בכל המאפיינים שלכם, החזרי מס ילדים, דברים כאלה. לזכור אם יש לכם זיכויי מס 10 שנים אחורה, ולחלופין אתם יכולים לפנות לייעוץ, זו אופציה טובה תמיד. זהו בגדול. אז כן, ולישון בגדול. בנינג'ה. תהיו חכמים, תהיו יעקב, זאת בגדול ההמלצה שלנו לחיים. אבל כן, אנחנו לאור הרבה מאוד מורכבויות שנתקלנו בהן בשנתיים וחצי האחרונות של המקרים האלה של ה-RSUs, וכל הסיפור הזה קיבל משנה תוקף מאוד מאוד משמעותי אחרי העליות ערך המטורפות של 2021 והירידות החדות של 2022. אנחנו נפתח עכשיו פרקטיקה של ייעוץ, אנחנו למעשה נחלק אותה לשתיים, יהיה ייעוץ כללי של בין חצי שעה לשעה, של באמת להבין בהיי לבל איפה אתם, מה נכון לכם, מה חשוב לכם, אבל בלי לצלול פנימה. זה יתאים לרוב האנשים, כמו שאמרנו, רוב מוחלט של אנשים יכולים לפתור את הדברים על ידי עצם העובדה שהם יכירו שיש בעיה ולהתנהל בתוך זה. יהיה גם אופציה לייעוץ שהוא יהיה הרבה יותר מעמיק, כולל חישובים, כולל breaking points, כולל תחזיות לעתיד, אז תרגישו חופשי לפנות אלינו, אנחנו נמצא את הפתרון בשבילכם, כמו שגם ענינו פה באחד השאלות, אנחנו בונים את המערכת שהיא תיתן את היכולת לעקוב אחרי הדברים האלה בצורה הרבה יותר נוחה לאורך זמן, ובגדול אנחנו נתראה בוובינר הבא.
תודה רבה, אריה וליאור, ואריה במיוחד על השירות המשמעותי, באמת, אה, כאילו, לא מובן מאליו, ותודה כמובן על כל המידע המלא ערך הזה שככה כל וובינר, ובאמת, נתראה בבא. ביי ביי, להתראות. ביי ביי. תודה רבה. ביי.